אוקיי, אז שאלות מהפייסבוק. תנסו לציין בשאלה מאיזה מבחן התרגיל, כדי שאחר כך אנשים אחרים יוכלו למצוא את זה. אלו שורשיהם, שורשי המשוואה x בריבוע מינוס 2m מינוס 5x. ועוד m מינוס 4 שווה 0. הם בעלי סימנים הפוכים, והשורש בעל הערך המוחלט הגדול ביותר הוא חיובי. אז סימנים הפוכים, זה אומר שהמכפלה שלהם קטנה מ-0, סיך לכ-a קטן מ-0, והשורש בעל הערך המוחלט הגדול ביותר הוא חיובי. מה זה אומר? זה אומר שהמצב הזה למשל לא אפשרי, כשני שורשים, והמצב הזה כן אפשרי, כי 5 הוא בעל הערך המוחלט הגדול יותר, והשורש בעל הערך המוחלט הגדול יותר הוא החיובי. זאת אומרת, מה יקרה כשאני אסכום את השורשים, כשאני אחבר אותם? אני אקבל סכום חיובי, כי השורש המשמעותי יותר בחיבור, זה שהערך המוחלט שלו גדול יותר, הוא חיובי. אז זה אומר, התנאי השני אומר ש-x1 ועוד x2 גדול מ-0, זה אומר שמינוס b חלקי a גדול מ-0. בסדר, זה כמובן רק דוגמה. כן, שורשים יכול להיות כל דבר. אז אלה התנאים שאנחנו רוצים, בסדר? סימנים הפוכים וכולי. אז מה זה b חלקי a? סליחה, c חלקי a קטן מ-0. זה אומר ש-m מינוס 4 חלקי 1 קטן מ-0. לא פתרתי את זה כבר. זה אומר ש-m קטן מ-4. זה תבדקו קודם כשאתם שואלים אם אין פתרון, כי לדעתי עשיתי את זה, אבל אולי לא. מינוס b חלקי a גדול מ-0, זה אומר ש-b זה מינוס 2m מינוס 5. אז מינוס b זה 2m מינוס 5. מינוס b חלקי a זה 2m מינוס 5 חלקי 1. זה צריך להיות קטן מ-0, גדול מ-0. זאת אומרת, 2m מינוס 5 גדול מ-0, זאת אומרת m גדול מ-5 חצאים. m גדול מ-5 חצאים וגם קטן מ-4, כן, שזה 5 חצאים 2.5, m גדול מ-2.5 וגם קטן מ-4, זה התשובה הסופית. אוקיי, אז זו הייתה שאלה 5, מבחן כלשהו. אני אשים לך הודעה שאם את זוכרת, תגידי לי איזה מבחן זה היה. הלאה. מה יש לנו פה? אשמח על הסבר גם. אני אשמח אם תגידו לי על באיזה מבחן מדובר. אז למצוא את תחום ההגדרה של fx. מהו תחום ההגדרה, ולמה זה כזה, מהו תחום ההגדרה של fx שווה ל-4 מינוס x מינוס שורש x מינוס 2, כל זה בתוך שורש. אז ורוצים לתחום הגדרה של הפונקציה. אז הביטויים בתוך השורש צריכים להיות גדולים או שווים מ-0. זאת אומרת, x מינוס 2 צריך להיות גדול או שווה מ-0, וגם 4 מינוס x מינוס שורש של x מינוס 2 צריך להיות גדול או שווה מ-0, כי הביטוי הזה הוא גם בתוך שורש. זה נותן לנו ש-x גדול או שווה מ-2. וגם פה אנחנו מקבלים אי-שוויון. אני מעבירה את x מינוס 2 אגב בשורש, אבל רושמת את זה בצד שמאל. אז אנחנו נקבל, כשאני מעבירה את זה, אני אקבל שורש של x מינוס 2 קטן שווה ל-4 מינוס x. שורש של x מינוס 2 קטן שווה ל-4 מינוס x. עכשיו, מה אני הייתי רוצה לעשות פה? לעלות בריבוע את שני אגפים. אבל אני יכולה לעלות את שני אגפים בריבוע רק אם אני יודעת ששניהם חיוביים. אז אני מחלקת למקרים. המקרה הראשון זה המקרה שאני לא יכולה לעלות בריבוע. זה המקרה ש-4 מינוס x לא חיובי, שהוא שלילי. אבל במקרה הזה, אני מקבלת, אם אני מסתכלת על התרגיל, זה שלילי, וזה תמיד חיובי לפי הגדרה. כשרושמים לנו שורש, הכוונה היא לשורש החיובי של x מינוס 2. אז חיובי לא יכול להיות קטן שווה משלילי, לכן אם 4 מינוס x קטן מ-0, שזה כמו להגיד ש-x גדול מ-4, במקרה הזה, אי השוויון לא מתקיים לאף x. זאת אומרת, אם אני מחלקת את ציר המספרים שלי,
לכל ה-x'ים שגדולים מ-4. אז בכל התחום הזה אי השוויון לא מתקיים. למה? כי אני מקבל שאגף ימין שלילי ואגף שמאל הוא by definition לפי ההגדרה של הרישום הזה הוא חיובי. אוקיי, אז המקרה הראשון לא רלוונטי. מה המקרה השני? המקרה השני הוא ש-4 מינוס x גדול מ-0 או שווה ל-0. מקרה שני, בוא נעשה אותו בצבע אחר. מקרה שני, 4 מינוס x גדול שווה ל-0. במקרה הזה x קטן או שווה ל-0. זה המקרה x קטן או שווה ל-4. זה המקרה שבו אני כן יכולה לעלות בריבוע את שני האגפים. אז בוא נעלה אותם, אנחנו מקבלים. היה לנו x מינוס 2 בשורש, קטן שווה ל-4 מינוס x. ואני מעלה את שני האגפים בריבוע. אנחנו מקבלים x מינוס 2, קטן שווה ל-4 בריבוע מינוס 8x, a בריבוע מינוס 2b ועוד b בריבוע. זאת אומרת משוואה ריבועית שצריך לפתור. x בריבוע מינוס 9x פלוס 18 גדול או שווה ל-0, נכון? העברתי הכל ימינה, אז זה גדול או שווה ל-0. אז זה 6 ו-3, נכון? זה x מינוס 6 כפול x מינוס 3 גדול שווה ל-0. זאת אומרת, הפרבולה ב-x היא מחייכת, ואני רוצה שתהיה גדולה או שווה מ-0. השורשים שלה הם 3 ו-6, אז x גדול שווה ל-6 או קטן שווה מ-מינוס 3. x שווה, סליחה, 3, וגם קטן או שווה מ-4, זה חשוב. כי אם אני מוסיפה עכשיו, כן, את כל זה קיבלנו כשאלינו בריבוע, אבל אפשר לעלות בריבוע רק אם x קטן או שווה ל-4. זה המקרה שכרגע אנחנו נמצאים בו. אז כל זה רלוונטי רק בתנאי שאנחנו באמת נמצאים במקרה מספר 2, שאומר ש-x קטן או שווה ל-4. לכן, סך הכל, אנחנו מקבלים x קטן שווה מ-3. זה כולל גם את התחום התחתון, החלק הימני נפשר. לכן התשובה הסופית ש-x קטן או שווה מ-3. בסדר, אז זה היה תרגיל ממבחן כלשהו. אוקיי, אז 1 א', 4 ו-6 א', אז נשאר לי פה משהו כמו דקה וחצי. אז זה כבר אני אעשה בסרטון אחר.